דיברתם? כן, תגידי, מי אמר לך שהוא בא בטוח היום? וואי, יש המון, גם רועי בא. גם הוא? כן, המון באים. תגידי, מה היית עושה בידיי? טוב, סבבה. אז תקשיבי, אמא שלי בדלת, אני פותחת לה, אני מדבר איתך. טוב? טוב. היי אוריה, מה נשמע? תקשיב, אני מה זה מצטערת, לא היית בכיתה מדי שחילקתי את ההזמנות. יש לי יום יום הולדת. אני יודעת שזה בת רק קצרה, אבל תוכלי לבוא? אני אשתדל. תודה, אני מה זה מעריכה. Loving me when we're resembling cutlery on the sofa. תמיד מגזימה, זה יותר מדי. שירה זה רק פעם בשנה, מותר להשפיע, לא? תגידי, בדקתי במצגת עובדת? וואי, הנה תכף כולם באים. קצת שלא נצא, די. רק שלא יעשו את הבית. On T4, 2 boiled and brew, 2 sugars ain't too sweet for you. On the sofa where we lay, I wanna stay inside all day, and it's cold outside again, and we're still so high. We could fly to Berlin, Tokyo, or Jamaica. Berlin, Tokyo, or Jamaica. כל הזמן בוכה שאת נו, איך הולך? מי בא? כולם פה, כל מעולה, כן, כן. יופי, מתוקה. מה? כולם פה טוב, יאללה, אמא. טוב, ביי. Your body, boom, boom, boom. It's not a DJ. Dropping the beat right now. Boom, boom, boom. Your body, boom, boom, boom. It's not a DJ. Dropping
תקשיבי, מה שקרה זה שרציתי לבוא למסיבה, ואז חשבתי שאת פשוט... אני ממש מצטערת, זה לא... אני לא עושה דברים כאלה בדרך כלל. לא חשבתי שזה מה שיקרה. אני ממש מצטערת שזה מה שיקרה. ואת כל הזמן בוכה שאת כה זרה בעולם שלי. עוד יהיה לך בית, נבנים בחלון עטוף, אילן פרחים, עוד תראי את הירח, בא לבקר כל ערב, לעבר הגדר, כל ערב, לעבר הגדר, כל ערב, לעבר הגדר. בחשכת הלילה את שומעת, זה הפחד.